הולכים לפארק. אין מכוניות, כאילו יש, אין אוטובוסים. מוניות לא רוצות לעצור לנו. אז אנחנו הולכים ברגל. שעמם לך, אני רואה. שעמם מאוד. לא! לאו מפורסם היחיד פה, אז רק אותו אני מצלמת. אתה לומד לעשות. יו, הנה ברווז. בוא נראה, בוא נתקדם לברווז, בוא נתקדם לברווז. הנה לאו. הנה הברווז. ברווז, תראה ברווזים, לאו, בוא. ברווז. בוא לא להיכלב. הנה, הוא רואה. בוא לראות את הברווזים, לאו. בוא. הנה ברווז. תראה לך אלך על הברווזים, יבוא אחריך. לא נבריח אותם! הוא רץ לך. הם לא ייתנו לי ללטף אותם, נכון? הם לא ייתנו לי... תראו! למה? תראו את לאו רץ אחריו. בוא, לאו, בוא. תגיד שלום למצלמה. מסלול של אופניים. יואו, הדגל ישראל, יש לי דגל ישראל בחינם. אני נוהגת, רגע. אני הנהגת. יאללה, שירל, מהר. אולי תסריטי את, אני לא יכולה לגלל, אני הנהגת, שירל, נו. תסריטי אותי שנוהגת. גם אותי קצת. תצלמי גם אותנו מאחורה. רגע, איך אני אעצור? אני לא יודעת, שהם יסתדרו. תעצרי רגע, אמא. טוב. לאו. אנחנו פה, אנחנו מחכים ששירל תבוא ואנחנו נמשיך עם הפדלים. תישאר פה, אתה לא קופץ. רגע. איפה היא? את שדבר.